אנחנו במוכנות חזקה מאוד בצפון בהתרשמות שלי. מבקר פה הרבה. חושב שהמוכנות היא בשיאה. יש בקיאות רבה מאוד. יש יכולת טובה ויש רוח חזקה. אנחנו במוכנות טובה מאוד בכל הגזרות. ואנחנו כרגע מתמקדים בלחימה בחמאס. המלחמה הזו התחילה בנקודה קשה, אני חושב שדיברנו על זה פעם קודמת במפגש, לא נאריך על זה עכשיו, אבל היא גם מייצרת בנסיבות המאוד קשות האלה איזושהי הזדמנות לשנות מצב בצורה מאוד משמעותית, גם בדרום, גם בצפון, גם בכלל ביציבה האזורית. קודם כל אנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו הולכים לשנות את ההגנה בשגרה, אנחנו נחזיק לפחות בשנה הקרובה הרבה יותר סדק בגבולות, ונגיע למשהו שהוא הרבה יותר חזק, כי האירוע הזה, כמה שהוא קשה, ונדבר עוד הרבה, היה אפשר לדעת, אי אפשר היה לדעת, הוא לא יכול לחזור על עצמו, זה בטוח, ואנחנו צריכים לתת מענה מאוד מאוד חזק בעניין הזה. Thanks for watching. Stay updated about breaking news and top stories on the NBC News app or follow us on social media.